משנכנס אדר, מרבים בשמחה. לא תאמינו כמה גדולה מעלת חודש אדר, לפרנסה, לבריאות, לשמחה, להפוך את המזל של האדם. המזל שלכם לא כל כך טוב, מרגישים שלא כל כך הולך לכם. היום אני אלמד אתכם איך להפוך את המזל לטובה. איך עושים את זה רבותיי? מנצלים כל רגע בחודש היקר הזה, לעשות חסד, לשמח אנשים אחרים. כי אומרים המקובלים שמרגע שנכנס חודש אדר, מתחילה הערת הפורים. זה החודש היחיד שהמזל שלו כפול רבותיי. למה המזל שלו כפול? הוא נקרא אפילו דגים. דגים זה החודש היחיד שיש לו ריבוי. יש גם אוזניים, יש גם תאומים, אבל אין מוזן אחד. אין תאום בלי התאום השני. אבל דגים, יש דג גם בלי הדג השני, הוא לא תלוי בדג השני. ולכן המזל של החודש הזה הוא כפול. עד כדי כך שכשאמר משה רבנו ליהושע בן נון, בחר לנו אנשים, אומר רש"י, מה זה אנשים? אנשים שיודעים לבטל כישוף. אומר החידה ואומר הרב פלאג'י ומביא את זה בעל רבנו אפרים, הוא כותב בפרשת בשלח, מי שנולד בחודש אדר, אדר שני, לא שולט עליו כישוף. ויש מן דאמר, כל מי שנולד בחודש אדר, אפילו באדר ראשון, לא שולט עליו כישוף. לכן, מי שנולד בחודש אדר, מי שהמזל שלו מזל דגים, שידע שהוא אדם מבורך, ינצל רבותיי את הכוח שלו, להתפלל על עם ישראל, להרבות בתחינות, בתפילות, בתחנונים, שהקדוש ברוך הוא יבטל מעל עם ישראל גזרות קשות ורעות. עוד דבר אני אגלה לכם, אדר, דר, אמרנו שא' זה אלופו של עולם, א' זה הקדוש ברוך הוא, א' גימטריה אחד, השם אלוקנו השם אחד. נפריד את המילה אדר, א' ודר. הקדוש ברוך הוא דר, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל החודשים, נמצא איתנו כל רגע, לית אתר פנוי מיני, אבל באדר העוצמות הן אדירות, ואפילו מי שרחוק מתורה ומצוות, אם יקבל על עצמו לעשות תשובה, יהיה לו ברכה והצלחה. כתוב, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו. מתי נפטר משה רבנו? בזין באדר. ואם הוא ברך את עם ישראל לפני שהוא נפטר, סימן שהוא ברך את עם ישראל באדר, והברכה שלו תופסת עד היום מעשי אבות, סימן לבנים, כמו שבפורים יש הערה של פורים, בפסח יש הערה של פסח, בסוכות יש הערה של סוכות, בחג מתן תורה יש הערה של קבלת התורה. היום אנחנו נכנסים, לא היום, עכשיו אנחנו נכנסים לחודש אדר. יש הערה עצומה של שמחה, של חסד, של הגברת המזל, של להפוך הכל לטובה. מה צריך לעשות בזין באדר? אז הרבה אנשים נהגו להתקבץ בציון של רבי שמעון בר יוחאי, מדליקים שתי נרות, נר אחד למשה רבנו ונר אחד לאסתר המלכה. אחד מגדולי האדמו"רים בזין באדר היה אומר לכל הגברים לצאת מבית הכנסת, היה אומר לכל הנשים להיכנס לבית הכנסת ולהתפלל על עם ישראל, כי ביום הזה הכוח של הנשים הוא עצום וגדול. עוד דבר, כיוון שאנחנו עוסקים באדר ובזין באדר, נדבר גם על פרשת זכור. פרשת זכור היא סגולה לזיכרון טוב, סגולה לזרע קודש בר קיימא, וסגולה להיפטר מחרדות ולסלק פחדים רבותיי. איך עושים את זה? אנחנו צריכים לשמוע את כל קריאת פרשת זכור, שהיא מצווה רבותיי חשובה ביותר, לשמוע את כל קריאת פרשת זכור מילה במילה, ובסוף לבקש, מי שאין לו ילדים, יבקש ריבונו של עולם מרצון מלפניך שאני אזכה לילדים, בשפה שלכם, מה שתרצו תגידו, אבל תבקשו אחרי קריאת פרשת זכור בלב, תבקשו זרע קודש בר קיימא. עוד דבר, רוצים זיכרון טוב? יש, כשאנחנו קוראים את פרשת זכור, כתוב זכור ולא תשכח. אנחנו צריכים לך, שאתה אומר זכור, את המילה זכור, תכוון לי רצון שיהיה לי זיכרון טוב. ועוד דבר, יש אנשים, אתם יודעים, הייתה שואה קשה, איומה ונוראית. איך אפשר לשכוח? אפילו מי שניצל מהשואה, הוא עדיין מסתובב עם כל הדמיונות, עם כל החרדות, עם כל הפחדים, עם כל המראות שהוא ראה. איך אפשר רבותיי לשכוח את כל המראות המזעזעים האלה? שאנחנו אומרים רבותיי, מחות תמחה את זכר עמלק, שאתם אומרים מחות תמחה, תכוונו למחות ולשכוח את כל הזיכרונות הרעים, כל המעשים הרעים, החטאים שחטאתם, הדברים הלא טובים שעשיתם, המראות המזוויעים שראיתם, חס ושלום מי שאבא שלו נפטר, אמא שלו נפטרה, או שמי שקרה לו איזה משהו מצער, לכוון לשכוח את הדברים הרעים ולזכור את הדברים הטובים. יהי רצון שנרבה בעשיית חסד. באדר רבותיי, צריכים להרבות בחסד, צריך לתת. למה אנחנו קוראים את פרשת תרומה? איך שנכנס חודש אדר, קוראים את פרשת תרומה. למה? כי יש מעלה עצומה לתרומה, לנתינה, וכל הפושט יד נותנים לו. כמו שאתם נותנים לאחרים, גם לכם יצנו מן השמיים. בהמשך נדבר על המעלה העצומה של פורים, של המשתה, מה צריך להיזהר, על מה צריך להקפיד. אבל כרגע נכנס חודש אדר, תנצלו כל יום, תקפידו על תפילות במניין, תקפידו על קריאת שמע של המיטה, תקפידו על צניעות, שמירו את העיניים, כי אתם עכשיו כמו גדולי הרבנים. אתם יכולים לבקש מה שאתם רוצים, ולא משנה מה מדרגתכם הרוחנית. תבקשו, תתפללו, תתחננו, וזכות משה רבנו תגן בעדכם. אמן.